לחיים. לחיים. ג'ינו, אתה חסר. כבר התרגלנו שהוא לא מגיע. לא, זה לא טוב. זה מייק הקפצות. מלך. כל מי שצריך הקפצה. תן אווירה, תגביר טיפה. תן אווירה, תן אווירה. הקפצות בשטח, הזכרת קרוונים אירופאים. הקפצות אופניים. גנרטורים. גנרטורים. פיצול של 227 עם שביל ישראל. התחלנו. יש לנו פה פיצול, מעלה אלי, יצפור מחטש הקטן, בגדול אנחנו צריכים להמשיך עם מעלה אלי, אנחנו יורדים בו, אבל קודם נלך לראות את המצפור. מה אתה אומר על המחטש? מהמם, אבל זה עוד 1600 מטר. איפה שער השמדי? חולם הרבה כי מחר אני לא אתה אהיה. תהיה. אמנם חם קצת. אנחנו בדרך למעלה אלי, מהצד העליון שלו, כי אנחנו יורדים לתוך המחטש הקטן. אחד הטיולים היותר טובים שעשיתי, בעצם אמרתי עשיתי. טיול אחד פגשתי את איציק בן דוב, אחראי בהגנת הטבע לסימון השבילים. אמרתי לו עשיתי את הטיול, הוא השתגע. לא אומרים עשיתי, אומרים טיילתי. אז איציק, טיילתי. אחד המסלולים היותר יפים שטיילתי בהם. סיימנו את הירידה של מעלה אלי. אני לא בטוח מה יותר טוב לרדת או לעלות. יגאל, מה אתה אומר? עדיף לעלות את זה. עדיף לעלות את זה, אה? בוא אתה מתכנן. לא כולם יסכימו, נראה לי. אהרון, אני בודק את כולם. אתה מעדיף לעלות את זה או לרדת את זה? לרדת. באמת? כן. גם אחרי זה? תשמע, חתיכת עלייה. אתה מעדיף לרדת את זה או לעלות את זה? לעלות. בוודאות? בוודאות. זאבי? אני תמיד מעדיף לרדת. בכל מצב אני מעדיף לרדת. יאללה, עכשיו הולכים הליכה די מישורית. אנחנו בבסיס של המכתש. הליכה יחסית קלה עד לשער השמדי. חם מאוד. כל המכתש הזה אין טיפת צל. אז אם מישהו עושה את זה, הרבה מים, כובעים, ולבוא בחורף. שקשוק קצת קפה. 4, 5, 6. כל הכבוד יריב על הערבית. שו אבו ג'מי. יריב עושה את הקפה. שו אבו ג'מי. הכי טוב, באחריות. אל תגיד כל אחד עם העבודה שלו. אל תגיד לאפי את זה. כל אחד עם העבודה שלו, יש כאלה שעושים קפה, יש כאלה שעושים כלים.
מייק, זה שירות VIP? לא, זה לפי דרישת הלקוח, אני עושה הכל. אז כן, אז אפשר לישון במדבר, באיזה אוהל או באיזה חן, אבל אנחנו ככה באנו ליהנות, נכון? אז אנחנו במלון אירוס המדבר, בירוחם, פנה קצת, מחר נחזור לשטח.